ביקור בשקע דנקיל באתיופיה, המדבר הלועט והנמוך ביותר בעולם, בגובה ממוצע של מינוס 100 וטמפרטורות שמגיעות ל-50 מעלות צלזיוס. יצאנו בארבעה ג'יפים מהעיר מקלה לכיוון המדבר. בדרכנו הופתענו לראות מחנה של כימיקלים לישראל שבודק אפשרות של קריאת פוספטים באזור. לקראת ערב הגענו לעיירת הקוראים חמד אלה, התארגננו במלון המקומי ויצאנו לסיור מקדים קצר במדבר ולצפייה בשקיעה. שטחו של המדבר כ-100,000 קילומטר מרובע, הוא שוכן במזרח אתיופיה על גבול אריתריה וג'יבוטי. תושבי המדבר הם כ-100,000 מבני שבט האפר המוסלמי, המונה כמיליון נפש בכלל. למחרת שמנו פעמנו לאגם דלול בליווי צמוד של משמר אתיופי. האגם הוא בעצם הר געש תת-קרקעי, יש בו אלפי נביעות של מים רותחים, עשירים במינרלים כמו גופרית ותחמוצות ברזל. כשהמים מתאדים, המינרלים מתגבשים ויוצרים גן פסלים צבעוני לאפלי. פרנסתם העיקרית של בני המקום הוא קריאת המלח בתנאים קשים ביותר. השכם בבוקר יוצאים לעבודה, מהלך רגלי של יותר משעה, או בהסעה במחיר של 15 ביר, מחירם של 8 בלוקי מלח. מאחור מסתרכים שיירות החמורים והגמלים שיסעו את התוצרת. בתחילה חוצבים את בלוק המלח, ולאחר מכן מסתתים אותו למשקל של 6 קילוגרם. הכל נעשה בידיים חשופות, מוקי סנברים תחת השמש היוקדת. לבסוף קושרים אותם לעוקף הגמל במשקל כולל של 100 קילוגרם. השיירה יוצאת לדרכה, מהלך של 90 קילומטר, אותם יגמעו ביומיים הליכה. משם המלח יופץ לרחבי היבשת.